אהלן אבי. אהלן, בוקר טוב. בוקר טוב חברים, תכירו, זה אבי. וזה שם הלב. עכשיו זה לבלב, זה לא לב. באנו לדוג, שרה תאכלי את הלב, את לא פה. אני מקווה שיהיה דייג מוצלח, שיצא לך הלב מרוב קינה. שיהיה לנו בהצלחה אחלה יום. פתחנו רולרים חברימוס עם קפיצים וטירס, ונשב נדוג עם הבוס. נקווה מאוד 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 שיבואו קרפיונאז'ים. קרפיון ראשון של הבוקר. כן, 44 גרם אחי, 42 אולי. אופה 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 אופה, אתה צריך את הרשת? אחי? לא משנה, זה ריגש. זה ריגש. זה מה ששחררתי עכשיו. וואו, איך זה מקפיץ, ככה פעמון. וואי. אני עם חיתול, אחי. אני אומר לך את האמת. אני לא שולט בהפרשות. מה יהיה עם הרולרים? הנה, גם אני מאכיל. מה זה, קרפיון? אני מאמר מושט קטן. קרפיון ומושט, אחי. על זה אומרים בעגה שלנו קרפימושט. יפה! ממש מיובש, כמעט ואין בו מים. כן. הוצאנו מושטים כאלה, פלטות. אתה יודע, משהו קטן כזה. מה אתה אומר? יושבים, עד שבא מישהו אמר לנו חבר'ה, אסור לדוג פה. זה קרפיון בר, אחי, זה לא קרפיון בריכה. כן, זה המגוזה, הם מתחתים. או, או, או. אתה יודע מה? לא בא לי להרים, שימשיך לצלצל. או. תן. בטח. אצלו אבל זה יותר יפה משלי, למה? תן לו איזה חצי גלגול. כן. כן, כן, כן. הבנתי. הבנתי אותך. הבנתי אותך. 4,300 אחי. פחות המושטים לא מפריעים. כן, כן. זה, קרפיון. לא מזלזלים בקרפיון, אף פעם. אף פעם לא מזלזלים בו. בואנה, זה פעמון כמו צלצול טלפון. יש אבי? חכה, חכה. תן לו שיתקרב, אחי. אתה רוצה רשת? תמיכה נפשית? זה מחבש. יפה, אחי. תראה אותו.
וואלה יפה. תגיד לשרה שתאכל את הלב. שרה מבשלת טוב, אני הבנתי. בואנה, זה קרפיון יפה, כי זה קרפיון בר. אני הכי אוהב אותם. זה הסזנים, לא? כן, כן, בדיוק, בדיוק, הסזן, יפה אמרת. יפה. לוי, אתה לוקח לסבתא? בטח, בטח. חבל על הזמן, גפילטע פיש הוא אוכל לב? טיגון, טיגון. תענוג, אחי. וואו, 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 וואו. לא? לא גדול. חמוד, אחי. יש פה שניים. יש לך שש בש, אחי, אחד בר, אחד בריכות. אחד בר, אחד בריכות, מעניין. איך הגיע הקרס לפה, השם ישמור. לך הביתה, תגדל. גם אתה תגדל. מה זה? מושתי חביב חביבי אופה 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 בוא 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 אל תשתולל יותר מדי, הלו אל תשתולל יותר מדי אל תשתולל יותר מדי. או, משהו נחמד. חתיכה יפה, אחי. חתיכה יפה. הופה, הופה, אתה צריך את הרשת? בוא נראה. וואי, איך הוא מצא? גדול, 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 גדול. כן, זה חמוד. אתה רוצה רשת הרמה? לא, אני מרים אותו. שניים. שניים, אחי! חכה, חכה. אתה איזה ז'ונגלר. זה חמוד. זה אבא והבן. זה משפחה, בוא נהם יצאו לתפילת בוקר, אחי. לא יפה. מה, אנחנו רוצים את הגדולים באמת. כן, לא חשוב, יש לך אקשן, עזוב אותך. נשמור על צניעות, אומרים. כן, נכון. מתקרבים. בסדר, זה לאט לאט גודל, כל תפיסה זה יותר גדול קצת. לוי, קח את הגדול לסבתא. לקח את החוט. לא, זה כמו אחד שישתה, רבו. זה גדול. מה זה גדול? לב, אתה מדליק אותי. אני אומר לך, זה גדול, הנה, אני מוכן. בבקשה. אופ, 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 אופ. בבקשה. אופ, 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 אופ. חכה, חכה, אל תרד, אל תרד, אל תרד. לב, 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 אתה טיפול המים, אחי. אחד כזה, תיזה. לב, לב. לא, לא, תיזה, תיזה, תיזה. תיזה, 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 תיזה. איפה? רגע, אני הולך עם מינה, אח שלי היקר. רגע, אני הולך עם מינה. אני מרים אותו. אני מפחד שאתה טיפול המים. הם גודלים, הם גודלים. אבל תודה, תודה על האזרח, היא בכל זאת. תראה איזה גודל, תראה. כן. יאללה, זה חמוד. יאללה, זה אולי סימן לבאות, אחי. לא, אמרתי אולי. אתה רוצה אותו? יאללה, קח.
הוא עושה רעש של ברווז, אחי. רואה את הקרפיונים. למה לא? מצטער, הייתי משחרר אותך, אבל לב רעב. חרוז, לב רעב. הוא הכי גדול היום. כן, זה הכי גדול היום. יאללה, כן, כן ירבו, כן ירבו. חבר'ה, בבוס באים לי רק קטנים, ומושטים שגעים אותי, מושטים קטנים קטנים. ברולר יש קצת אקשן, לא בומבות, אבל יש אקשן. נראה לי אני אתמקד יותר ברולר. הופה. לא נותן לי לדוג בבוס. מה זה, מה זה, מה זה? עוד אדון בר. עוד אדון בר, יפה. לא גדול, ישוחרר. הביתה. חביב, אתה חביב, לא גדול. אל תתלהב על עצמך, אתה לא גדול. אל תעוף על עצמך. היה משהו, לא? זה נראה לי 4,600, אחות רואה עד 5,200. לא משנה, קרפיון בר זה כבר טוב. מיני קרפיון בר. תגדל, תגדל. זה מנגינה יפה איתה עכשיו. מנגינה יפה. טוב, עוד קרפינאז'י. זה 80 גרם? זה אני חושב שאהבת על עצמך, אחי. הייתי נותן לו 45 גרם. 45 גרם הייתי נותן לו. אבל קרפיון זה קרפיון. נאז'ים חמודים יוצאים ברולרים, ראיתם? נאז'ים חמודים, לא בומבות, אפילו די קטנים, אבל נאז' זה נאז', חברים. אסור לזלזל בנאז'. הפעמון מצלצל, אני מתרגש. אבל בכל זאת, באתי לעשות איזה גיוון קטן, זזתי פה כמה מטרים, חבר'ה, אני באותו מקום, זזתי כמה מטרים, ביטלתי רולר אחד, רק רולר אחד יהיה במים, ואני אמשיך עם הבוס. ביי חבר'ה, להתראות! בכיף אחי, ביי, שיהיה בהצלחה. שש בש חבר'ה, שש בש זה שש בש. נחשב, נחשב, כן, כן. שש בש זה שש בש, אין מה לעשות. איזה קטנים אתם, איזה קטנים. איפה אתם באתם? מושטאז'ים! מושטאז'ים! חבר'ה, מושטים מאוד קטנים, אני יודע, אני יודע, אני רואה בדיוק כמוכם את הגודל שלהם, אני רואה. אבל יש אקשן, יש אכילות. זה הכי חשוב, חברים. אני נהנה, אני צד אותם. נתקע לי דג שנתקע לי... נתקע לי דג, נתפס לי דג ונתקע לי באבן למטה. ממזר אתה. אופה, הנה קרפיון, הנה קרפיון, זה שווה את הכל חברים, זה שווה את הכל. איזה כיף שבא קרפיון. כיף שבאת, סליחה, טוב שבאת, הביתה.
הנה שש בשון, לא מעניין אותי כלום. הנה שש בשון, שרה תוכלית הלב. מה הקשר שרה תוכלית הלב? אני לא יודע. הופה! מה הקשר שרה תוכלית הלב? אלוהים ישמור אותי. סליחה, שרה. הנה חתיכה יפה. איזה חתיכה יפה. שחרר אותו. ביי ביי. הרולר, הרולר. חבר'ה, שכחתי מהרולר. שכחתי מהרולר. והנה הוא מנגן. חבר'ה, שכחתי מהרולר כבר, והנה הוא מנגן. בואו נראה. בואו נראה מה הוא מנגן לי. מה זה? נשי! נש נש נשי! רגע, רגע. רגע. נשי! נתראות, נשי. חברים שלי, אני סיימתי את היום, את הסשן בוקר, היה אחלה כיף חבר'ה, קרפיונים, מושטים, לא גדולים, נכון, רובם קטנים, היה אקשן, הייתה לי חברותה בבוקר, מאוד נהניתי, המצוף זז, רקד, שקע, הפעמון צלצל, התגעגעתי חבר'ה, חוץ מזה נקודה חדשה, מה היה צריך יותר מזה חברים אוס, אני יודע, אחזור לפה, אל תדאגו, היה אחלה סשן שבעולם, אמיגוס, עד הסרטון הבא, אדיוס!